היי חברים וברוכים הבאים לסרטון נוסף בערוץ שלי, והפעם לא טעיתם, כפי שרשום בכותרת, הול. אתם יודעים כמה אני אוהבת הולים, והאמת שאני יודעת כמה גם אתם אוהבים הולים, אבל הפעם זה הול שונה, זה לא הול אופנה רגיל, זה הול של דברים לבית, הול קניות מוצרים לבית, וכל הדברים שקניתי ושאני אראה לכם היום הם ממקסטוק. אז מי שלא מכיר ויודע, מקסטוק זו רשת של כל מיני מוצרים לבית, האמת לא רק לבית, כל מיני שטויות, כל מיני דברים, ממש בזול. יש אפילו מחלקה של יצירה ודברים כאלה, יש ביגוד, אתם יודעים, פיג'מות ונעלי בית ושטויות כאלה, מחלקת נוי, כל מיני דברים, אני לא יודעת כל כך. הייתי בחנות וראיתי דברים מהממים, שבדרך כלל בסניף באר שבע, איפה שאני קונה, הם לא תמיד מביאים דברים כל כך כאלה יפים, אבל הפעם הם הביאו דברים מושלמים, וחשבתי כמה טוב ומושלם יהיה לשתף אתכם במה קניתי, אולי גם אתם תרצו ללכת ולרכוש. אז זהו, בואו נתחיל בהול. אני אתחיל עם הפריטים הכי גדולים, או שנתחיל עם הכי קטנים? בואו נתחיל עם הכי קטנים. אוקיי, אז הפריט הראשון שאני קניתי, קניתי פה המון חפצי נוי כאלה, לא המון, ארבע. קניתי כמה חפצי נוי, והראשון מביניהם זה הדבר החמוד הזה, מין קונוס אבן כזה, זה ממש אבן. הוא היה די זול, עלה לי 5 שקלים בערך, וזה פשוט, לא יודעת, זה נורא נורא חמוד, אפשר או לשים עליו טבעות למעלה, או פשוט להניח אותו ככה. אולי על גבי עיתונים או משהו כזה, אתם יודעים, כמו משהו כזה שמחזיק ניירות, שלא יעופו בתוך הבית, מהרוח של המזגן, לא יודעת, אבל זה היה נורא נורא חמוד בעיניי, וככה, לא יודעת, הייתי חייבת אותו, כולה 5 שקלים, יכול להיות ממש תוספת נחמדה ככה, לבית, לחדר, נורא חמוד. החפץ נוי הבא שקניתי, זה הדבר המושלם הזה, תראו איזה אננס. מהמם. אז האננס הזה גם הוא אבן, האמת שהוא די כבד, יש לו את הראש זהב הזה. האמת שהיו כמה צבעים נוספים, היה ראש בצבע כסף והיה ראש בצבע רוזגולד, אבל האמת שהחדר שלי הוא פחות או יותר, אני נורא אוהבת לשלב בין זהב לכסוף. הדבר היחידי שיש לי ברוזגולד זה מנורת לילה כזו של איקאה, אבל אתם רואים? זה ככה נורא חמור, תראו את התמונה מאחור הזה ככה די מתאים, אני אוהב את השילוב הזה של הזהב והכסוף ביחד. והדבר המהמם הזה והקצת כבד עלה 30 שקלים, שזה מחיר שנראה לי סבבה. האמת שאם הייתי רואה דבר כזה למשל בחנות אחרות, נגיד גולף ונדקור ודברים כאלה, אז זה היה עולה לפחות איזה 70 שקל, אז בהחלט מציאה שווה. הפריט הבא שקניתי במקסטוק זו הצלחת המקסימה הזאת. אתם כבר מכירים את הדברים האלה, זו צלחת שאפשר לשים עליה טבעות, שרשרות פחות כי זה די קטן ודי נמוך, אבל יש פה את האייל הזה, אייל זה נקרא? מוס? לא יודעת, אבל אתם יודעים למה אני מתכוונת. אני רוצה לשים בצלחת הזו טבעות, אתם יודעים, כאן בקרניים של החיה הזו, וכאן למטה את הטבעות שאני משתמשת בהן באופן יומיומי יותר, ככה שיהיה יותר קל לגשת אליהן ולהוציא אותן מהצלחת. הצלחת הזו עלתה 20 שקלים במקסטוק, והיא ממש ממש חמודה. יש אותה גם ברוז גולד ובזהב, ויש גם באננס אני ראיתי, ו... והיה עוד חיה, אני לא זוכרת מה זה היה, אבל היה גם אננס, אבל כבר היה לי אננס, אז חשבתי אולי לקחת את הדבר החמוד הזה. אז נורא נורא מתוק, אנחנו נשים אותו ככה בפינה של התכשיטים שלי, איפה שאני שמה את השרשראות וכל מיני כאלה, זה תוספת ממש ממש חמודה. והפריט הבא זה בעצם המגש הזה, שאותו לקחתי מהאזור הזה של כלי הגשה, של העוגות ודברים כאלה. השימוש שאני רוצה לעשות לו זה לשים עליו כל מיני פסמים, אולי קרמי גוף, תרסיסי גוף ודברים כאלה, נורא נורא חמוד. זה עלה 35 שקלים. אני קניתי את הגודל הקטן יחסית, יש עוד גודל שהוא יותר גדול, הוא עולה 50 שקלים אם אני לא טועה, אבל לא הרגשתי צורך לקחת משהו שהוא ממש ממש גדול, אלא משהו קצת יותר סולידי וקטן וחמוד, אז הוא בהחלט מציאה מהממת, אני ממש ממש אהבתי את זה, זו גם יכולה להיות תוספת נורא נחמדה ככה. לאזור, אתם יודעים, של הפסמים, של הקרמים, של הטיפוח, כל הדברים האלה נורא נורא חמוד, ממש אהבתי את זה. ועכשיו נעבור לדברים היותר גדולים. אז
מה שיש לי כאן, תראו זה, מהמם זה. מה שיש לי כאן זו קרית, קרית במדפס כזה של שיש שחור, אני אראה לכם את זה. רגע, אולי אני אפתח מהשקית, נראה לי זה רעיון יותר טוב. שנייה. אוקיי, אז זו הקרית, מאוד מאוד נעימה. יש לה, אם אתם רואים את ההדפס הזה שלה, כמו שיש שחור כזה, מהצד השני היא פשוטה ולבנה, אבל יש עליה את ההדפס השיש השחור הזה. האמת שעכשיו אני מצטערת שלא קניתי עוד אחת כזאת, היא עלתה רק 20 שקלים וחבל שלא קניתי עוד אחת. היא נורא נורא יפה, האמת שזה יכול להתפרש גם כברקים בשמיים, באיזה לילה שחור וסוער כזה, אבל נראה לי שזה אמור להיות שיש. נורא נורא חמודה, אני ממש אהבתי אותה. היה בצבע השחור והיה בעוד צבע כמו חום כזה, פחות אהבתי, זה היה נראה פחות יפה, אבל בהחלט השחור הזה הוא מהמם. והדבר הבא, אם כבר היינו קודם באננסים, מה שאני קניתי זה בעצם סט מצעים למיטה, מדפס כזה של האננסים, עוד לא פתחתי אותו, אני לא יודעת איך הוא מרגיש מבחינת הבד, זה עלה 70 שקלים. והבד כתוב עליו שזה 100% מיקרו סטן, לא כל כך יודעת מה זה אומר, אני מקווה שזה נעים, אני שונאת שמצעים הם מצעים כאלה שמחליקים מהפוך, מהמיטה, מרגיש די נעים האמת, אבל זה כבר צריך לבחון את זה, אתם יודעים, כשזה מונח כמו שצריך על המיטה, אבל בא לי לשמור את זה לקראת פסח ככה לשים את זה. נראה לכם אבל את התמונה הקטנה איך שזה אמור להיראות. נורא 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 חמוד, זה סט מלא עם כל מה שצריך והוא עולה 70 שקלים, סט זוגי מלא ובהחלט נורא נורא חמוד, אני ממש אהבתי את זה. האמת שהיה שם עוד משהו עם חתולים, סט מצעים שחור עם מלא מלא חתולים לבנים עליו ואני גם שמה עליו עין, נראה לי שאני הולכת לעשות עוד ביקור במקסטוף כי די בא לי לקחת משם עוד כמה דברים, לא רציתי להתפרע בביקור הזה כי בהחלט קניתי כמה דברים, האמת שלא יצא לי יקר בכלל, יצא לי כל זה פחות מ-200 שקל, שזה בהחלט שווה ומציעה משהו משווה, אז אני שמחה על הדבר הזה ואני הולכת עכשיו לקשט לי ככה את הסביבה שלי ואת החדר שלי וכל הדברים השווים האלה, חוץ מהמצעים, שאני אשמור אותם לפסח. אז זהו חברים, עד כאן ההול של המוצרים לבית, אני ממש מקווה שאהבתם. אם גם אתם אוהבים את מקסטור כמוני ויש לכם מציאות שוות שקניתם שם ובא לכם לשתף אותי, אז תגיבו למטה כי אתם יודעים כמה אני אוהבת מציאות שוות ואין לי בעיה ככה לקפוץ לשם שוב פעם ולראות על מה אתם ממליצים כדי שאני גם אוכל לקנות. וזהו, אם אהבתם את הסרטון והייתם רוצים לראות עוד הולים בסגנון הזה של מוצרים לבית או לאו דווקא דברים של אופנה, אז אני אשמח אם תעשו לייק לסרטון, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ וכן אהבתם את הסרטון ואת התוכן של הערוץ בכלל, אז יירשמו בלחיצה על הכפתור האדום כאן למטה או איפשהו יהיה כאן את העיגול עם הפנים שלי, תלחצו עליו ותוכלו להירשם לערוץ. וזהו חברים, היה לי ממש ממש כיף לעשות את ההול הזה, אוהב אתכם מלא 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 מלא, נתראה בסרטון הבא, ביי!